ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. פרשת תצווה, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך. זאת אומרת, כאן מדברים לא על שמן זית רגיל, שמן זית זך. מה זה המושג הזה, שמן זית זך? אנחנו יודעים מה זה שמן זית זך, אבל אני כאן רוצה לדבר במושג הרוחני יותר. כתית למאור, להעלות נר תמיד. מעניין שבפרשה שלנו שמו של משה רבנו לא מוזכר. למה השם שלו לא מוזכר בפרשה? מה יש? מה קרה כאן? ננסה גם על זה בעזרת השם מדבר. ואני רוצה לומר לכם כיוון מסוים, חשוב. תצווה. המילה תצווה יש לה משמעות של ציווי. פקודה, לתת הוראה חד משמעית. אבל למילה ציווי יש משמעות נוספת. ואתה תצווה, תצווה מלשון צוותא, חיבור. המילה מצווה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. המילה מצווה יש לה משמעות לא רק של ציווי, אלא של חיבור, צוותא. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה תצווה את בני ישראל, תצווה, תחבר. השם מבקש ממשה רבנו, תאחד, תחבר את בני ישראל. אבל החיבור של בני ישראל לא יכול להיות רק על ידי ואתה. רק אתה, משה רבנו, מסוגל לחבר את בני ישראל. אין כזה דבר חיבור בעם ישראל בלי משה. משה זה ענווה. חיבור אמיתי יכול להיות רק במקום של ענווה. בעל ואישה הולכים להתחתן. הם אמורים להיות כאיש אחד בלב אחד. לא יכול להיות כזה דבר. אין. רק אם בבית הזה ילכו בדרכו של משה רבנו, בענווה. כל עוד והבעל מנסה להיות הביג בוס, השולט, המילה האחרונה, או האישה רוצה להיות הביג בוס, אין כאן על מה לדבר על אחדות. ואתה תצווה את בני ישראל. הצוות בעם ישראל רק שהולכים בדרך של ענווה. זה דבר ברור, אין פה מה לשחק. אין כאן כמה אפשרויות, גם וגם. כשזוג באים להתחתן, להקים בית, והמסר שלהם, בוא נהיה ביחד, בוא נתאחד. זה רק אם שנינו מוכנים להכיר באמת שלנו, להיות בהכנעה, בענווה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, כדת משה וישראל. מה זה דת משה? כדת ישראל. למה אתה צריך להגיד כדת משה? מה הכנסת לי את משה? כדת ישראל. לא, לא, לא. יש דת ישראל, אבל בלי משה רבנו אתה יכול לקחת את דת ישראל, לקחת את כל התורה לגאווה. אדם יכול לקחת את כל השס והפוסקים ולנצל את זה, להשתלטות. לכבוש, לרמוס, להפחיד. לכן אומר החתן לכלה, גברת, אנחנו הולכים להתחתן, את יודעת? אבל אני רוצה שייכנס פה כדת משה בישראל. מה זה דת משה? משה זה הענווה. זה להוריד את הראש. אנחנו הולכים להקים בית שהבית הזה, המטרה שלו, הסגנון שלו,
הכנעה, ענבה. לא כל בית זה ככה. לא בכל בית יש את הוויטמין, ויטמין C, ענבה. זה לא קורה בכל בית, זה תלוי אם מציבים את זה כמטרה או לא. תלוי אם אתה מכריז, זו השאיפה שלנו, להגיע לענבה. לא ענה וענה, לא אני בעל הבית. יש בורא עולם הוא בעל הבית, ושנינו הולכים בהכנעה. כדי להגיע לזה, צריך ואתה תצווה את בני ישראל. שמעתי שכתוב בספרים הקדושים שיש סגולה לחתן. אם הוא רוצה להגיע למצב של שליטה על הכלה, שליטה מלאה, בשעת החופה, לדרוך לה על הרגל. הוא יכול אחר כך להגיד שזה היה טעות ולבקש סליחה, אבל בלי שהיא תרגיש, שים לה, תדרוך, תדרוך לה על הרגל. ואתה על במותמו תדרוך. אז כתוב בספרים שהיה אבא אחד שאמר לכלה, אם תראי שבטעות, בלי כוונה, הוא דרך לך על הרגל, יש אפשרות לבטל את זה. תדרכי עליו בחזרה. כן, זה כתוב. ואז זה מבטל את מה שהוא דרך, כי גם היא דרכה ואז נהיה כוחות שקולים. שוויון. רבותיי, מי שמחפש את הדרכים האלה, תדרוך עליה, תדרכי עליו. זה לא הדרך של משה רבנו. זה בית שמחפש שליטה, כוח. אז מחפש גולות, תעשה ככה, תעשה ככה. לא, זה לא מה שכתוב כאן. כדת משה וישראל, גברת, אני מחפש בבית שלי, לא שאני אשלוט ולא שאת תשלטי. מה השם רוצה? זהו. וכשהולכים בכזאת גישה, זה נהיה צוותא, ואתה תצווה את בני ישראל. זה נהיה אחדות אמיתית בבית, לא אחדות חיצונית. יש הרבה בתים שלא התגרשו, שלא התפרקו, ואתה רואה אותם, אתה אומר, וואי, יש שם שלום בית, יש לכם שלום בית, כן, ברוך השם, אבל השלום בית זה שקט תעשייתי, לא יותר. זה כמו השלום שיש בינינו למצרים. אנחנו אומרים למצרים, הלו, תישארו שם אחרי סיני, אל תתערבו לנו ואנחנו לא נתערב לכם. זה שלום זה? זה לא אחדות, זה שקט. אנחנו רוצים שקט. אל תפרעו לנו ואנחנו לא נפרע לכם. ככה זה גם טוב שיהיה בבית. זה שלום בית זה? אנחנו רוצים צוותא, אחד, חיבור אמיתי. זה רק על ידי ואתה. ואתה פירושו ענבה. רבותיי, ואין כיוון אחר. אין כזה דבר. אני לא מכיר שבאמת מגיעים לאחדות. יש בתים שהאישה שמה רואה את הבעל שלה. וואו. אני מעריצה של בעלי. הוא אישיות, הוא דמות, אוקיי, אז היא מבוטלת אליו, והיא, מה שבעלי אומר זה קדוש, אין בעיה, הכל טוב. ואז היא שומעת בקולו ועושה כל מה שאומר, זה לא שלום בית, זה פחד בית. היא רועדת ממנו, יש חרדת קודש, הוא ענק, הוא גדול. אני מדבר על שלום בית של חברים, של ביחד. פעם זה היה הרבה יותר מצוי, שהנשים היו פשוט רועדות מפחד מהבעלים. רועדות. הבעל היה הגבר השולט, האישה לא ידעה קרוא וכתוב. לא ידעו, לא ידעו כלום. מה הם ידעו? כלום.
בבית מבשלות, הבעל מביא את הפרנסה, והגברת כל היום בבית, היא צריכה להיות ילדה טובה, ולשתוק. נו, היום ברוך השם המצב התהפך. היום מצב, נשים יודעות קרוא וכתוב, משכילות, עובדות, מרוויחות, התהפך המצב. היום בהרבה בתים, נהיה הפוך שהגברת היא השולטת, והבעל הוא הפודל, הוא המסכן, הוא צריך להיות ילד טוב ירושלים, טוב מה שתגידי, טוב מה שתגידי. אז אם יש לבעל שהוא ככה רועד מפחד, יש לנו שלום בית, בעלי ילד טוב, מה שאני אומרת לו, הוא שומע לי, אין לי בעיות איתו, ברוך השם, הוא די בסדר, הוא די ממושמע. התהפך המצב, פעם האישה הייתה די ממושמעת, והיום הבעלים הם די ממושמעים. זה נקרא שלום בית? אלו, רבנו, זה שלום בית? זה לא שלום בית. זה שקט, זה שקט העשייתי בלבד. אז היא תפסה את השלטון, או הוא תפס את השלטון? לא לזה התכוון המשורר. זה לא שלום בית. אנחנו רוצים אחדות, חברות. מה את אומרת, אשתי? מה אני אומרת? אני אומרת ככה וככה. אבל מה אתה אומר, בעלי? חשוב לי דעתך, חשוב לי דעתך. בוא נחשוב ביחד. איזה כיף לשמוע אותך, איזה כיף לשמוע אותך. חברות! לא מחנכים היום לכיוון הזה בכלל. אין את המושג הזה. ביחד, אני רוצה לשמוע אותך. והיא אומרת לו, אני רוצה לשמוע אותך. וכל אחד שומע את דעתו של השני. כי מי אמר שאני הקובע פה? בוא נראה מה השם רוצה. זה מה שכתוב כאן. ואתה תצווה את בני ישראל. אתה, רק אתה, משה רבנו. הענבה, ההכנעה, רק יש לאנשים טעות. אנשים לא מבינים את המושג הכנעה. עושים אותו עקום. הכנעה זה לא לבעל. הכנעה זה לא לאישה. כשאתה החלטת בפורים, שאתה הולך להורים של אשתך. למי נכנעת? מה, אני בשביל השלום בית, אמרתי לי, אשתי, אני רואה שאת כל כך רוצה ללכת להורים שלך לפורים, יאללה, אשתי. גדול השלום, גדול השלום. אז מה עשית? אין, אני מוותר לי, אשתי, כבר שנים שאני מוריד את הראש לאשתי, אני הולך בהכנעה, זה לא הכנעה, זה סמרטוט. למה זה סמרטוט? כי אתה כנוע לבשר ודם. והראיה, שבפורים אתה נמצא אצל ההורים שלה, ואתה כל הזמן עם פרצוף תשעה באב. סימן שלמי נכנעת? לאישה שלך. לא ככה צריכה להיות ההכנעה. גם אם אתה נכנע, זה רק לבורא עולם. כשאתה הולך בהכנעה, מוריד את הראש, אתה קודם כל עושה שיקול, מה השם רוצה ממני? מה השם רוצה? איזה גברת אחת, בעלה אמר לה, תקשיבי, תקשיבי, אצלי אין כיסוי ראש. אני בת סמינר, למדתי בסמינר. אני רוצה כיסוי ראש. תקשיבי טוב, תקשיבי טוב, אצלי אין כיסוי ראש. תשאירי את הכיסוי ראש לסמינר שלך. אז היא אמרה, יאללה, בשביל השלום, אני אלך בלי כיסוי ראש. והיא ככה חשבה לעצמה שהיא הולכת בהכנעה. זה הכנעה זה או לא? למה לא? כי הכנעה זה לבורא עולם, לא לבשר ודם. וכשהוא מדבר משהו נגד השם, פה לא אמורים להיות בהכנעה. לא להתבלבל, לא להתבלבל פה.
וכשאתה הולך בהכנעה עם השם, אתה לא תרגיש סמרטוט, אתה תרגיש ברזל, כי אתה מחובר לאבא. הסייעתא דשמיא גם בהתאם. זה נקודה שכל הזמן אמורה ללוות אותנו. מי לא רוצה אחדות? מדברים שיש קרע בעם ישראל, קרע, קרע. שמאלנים, ימניים, בלגן. אחדות תבוא כשאנחנו נחליט ללכת בענווה, בדרך של הכנעה. מה זה הכנעה? ויקחו אליך שמן זית זך. זך. פה הנקודה. מה זה הזך? מה זה המילה הזאת זך? נקי, טהור. בואו תשמעו. חז"ל אומרים, איש ואישה זכו שכינה ביניהם. לא זכו, אש אוכלתם. מה זה זכו, לא זכו? אה? זכו, יפה. דרך הבעל שם טוב מסבירה, איש ואישה זכו. האישה, כן, יש לה את העניינים שלה, היא מבשלת, היא עופה, היא מנקה את הבית, היא עובדת. גם הבעל יש לו את המסלול שלו, עובד, מביא פרנסה הביתה, לומד, מנקה את הבית. אז יש כמה סגנונות של אנשים. יש בן אדם שאתה שואל אותו, תגיד לי, איך זה שאתה כל חודש מכניס 40,000 שקל? איפה כל זה? אז יש אחד שיענה לך תשובה, מה זאת אומרת מאיפה? אני עובד כמו חמור, קורע את עצמי. חוץ מזה שזה עסק של שנים, עם הזמן למדתי טכניקות והתפתחתי. יפה מאוד. תגידי, ואיך זה את, ברוך השם, זוכה שיצאו לך כאלה עוגות מוצלחות? אז מה יעונה? יעקב, מה יעונה? הידיים. עם הזמן, לומדים, אני תמיד מחכימה, אני לוקחת מכל אחד מתכונים ומערבבת מתכונים, ובסוף תראה מה יוצא. החוכמה היא הלערבב מתכונים, לא להתקע על מתכון אחד. מזה לקחת, ומזה לקחת, בסוף יוצא לך מתכון שאין אותו לאף אחד. זה שילוב. כשיש לך אישה שעונה לך כאלה תשובות, ובעל שעונה כאלה תשובות, אז הבורא עולם אומר, חבר'ה, אני לא בתמונה. את זוקפת לעצמך את ההצלחות שלך. אתה זוקף לעצמך את ההצלחות שלך. הלו, אם אתם כאלה גדולים וכאלה ענקים וכאלה מוצלחים, כל טוב שיהיה לכם. בוא נראה אתכם, מסתדרים. איש ואישה זכו, פירושו. אתה שואל את האישה, תגידי, איך זה שיצאו לך כאלה עוגות? איך יוצאים לך כאלה דברים טעימים? מאיפה את מביאה את כל זה? מה זה? והיא אומרת לך, זה לא אני, זה מזכים אותי מהשמיים. השם מזכה אותי, זה לא שלי. אתה שואל את הבעל, תגיד לי, איך אתה מכניס 40,000 שקל בחודש? אני מכניס. זה מזכים אותי מהשמיים. לא אני מכניס. בורא עולם הראה לי כמה פעמים שבלעדיו אני פושט רגל. השם הראה לי שבלעדיו אין לקוחות, אין קליינטים. על מה אתה מדבר? אני? זכו, מזכים אותי. אומרים חז"ל, איש ואישה זכו. אם הם חיים, מנסים לחיות בסגנון, בכיוון הזה, שכל דבר הם רואים מזכים אותי. איך יצא לכם כאלה ילדים? תסביר לי. איך יש לך כאלה פרחים בבית? היום היה אצלי יהודי. כן? יש לו 6 ילדים. הבן האחרון, איך אומרים? החליק. דחיס. החליק. החליק לו.
אז הוא אומר, תקשיב, אני בהלם מהילד הזה. חמישה חבר'ה, אחד-אחד הוצאתי, חמישה חבר'ה פרחים. לא יודע מה קרה לאחרון הזה. החליק לי בין האצבעות. אני באמת לא מבין, לא מכיר את התופעה הזאת. לא ברור איך זה קרה. חמישה חבר'ה הוצאתי פרחים, הוצאתי פרחים, והוא לא מבין מה קרה לאחרון. אדוני, בגלל שחמישה פרחים הוצאתי, IM, הראו לך את הכיוון. לא אתה הוצאת, ולא אתה עשית אותם פרחים. הנה, נו, נראה אותך עושה פרח מהבן האחרון. נו, נראה אותך. לא יודע מה יש לו הבן הזה, לא יודע מה קרה לו. אדוני, לא קרה לו כלום. פשוט דרכו מראים לך שכל החמישה הקודמים, זה לא היה אתה, זה השם. הרחמים של השם, ובלי השם, לא הבנים, לא הבנות, לא אף אחד ילכו איתך. כל ילד שיוצא לך נורמלי, זה השם מזכה לך. כמה פרחחים יש ברחוב שיכולים לעטוף כל ילד? כמה? על כל ילד יש 100 פרחחים ברחוב. אז מי הציל את הבן שלך? מי שמר עליו? מי שומר עליו? אתה? מי אתה? הבורא עולם, הרחמים של השם. לא יאומן. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה תצווה, תחבר אותם. איך? מה? ויקחו אליך שמן זית זך. שמן זית, שמן זה חוכמה. הרוצה להחכים ידרים שהמנורה בדרום. שמן רומז לחוכמה. כן? אדם שאוכל זיתים, כתוב שזה גורם לשכחה. אדם ששותה שמן זית, מחזק את הזיכרון. שמן זית, מחזק את הזיכרון. זיתים גורמים לשכחה. השמן זית, זיכרון, חוכמה. כתוב בגמרא, הרואה שמן זית בחלום, אדם שחלם, חולם, שמן זית, יצפה למאור תורה. מי שחלם, חולם בשמן זית, אני אף פעם עוד לא חלמתי על זה, אבל מי שיחלום, יראה בקבוק שמן זית, יצפה למאור תורה. שמן זית זה חוכמה, זה מאור תורה. אבל יש שמן זית, ויש שמן זית זך. מה זה זך? שהוא חולם על חוכמה, שהוא יזכה לחוכמה, אבל זך. זה לא שלי, מזכים אותי בחוכמה הזאת. אדם יכול להיות חכם גדול, ואתה שואל אותו, איך הגעת לחוכמה הזאת? איך נהיית כזה תלמיד חכם? הוא מתחיל לספר לך סיפורים. הייתי ער כל לילה עד 2 בלילה. אדוני, קראתי את עצמי. זה לא בא לי בקלות. חרשתי ספרים אחד אחרי השני. לא, לא. לא על זה אנחנו מדברים. אנחנו רוצים שמן זית זך. זך זה מלשון איש ואישה זכו. הם מכירים שהשם מזכה אותם, שכינה ביניהם. לא זכו. מה זה לא זכו? כשהם אומרים לך, לא, זה לא מזכים אותי. מה שיש לי זה ממני. אש אוכלתם. מה זה אש? כיוון שכל אחד אוחז מעצמו, אנא ואנא. הכל זה ממני, אז מתחיל להיות ויכוח. הוא אומר לה, את יודעת בזכות מי יצאו ילדים מחונכים? יש להם אותי, כי אני האבא שלהם. מי אתה? אתה אבא שלהם. מה אתה שווה? זה רק בזכותי. אני חינכתי אותם. מי אתה? עוף. ואז מתחיל הבלגן. אש. כשיש אני חינכתי, אני גידלתי. אז האבא אומר, זה אני. והיא אומר, לא, זה אני. אין זכו. הם לא מבינים שזה השם. מי זה נהיה בלגן? ויקחו אליך שמן זית זך.
לא מספיק שמן זית. יש לך ילד בלי עין הרע, פרח. יש לך בת מתוקה מדבש. שלחת אותה לסמינר, דאגת שיהיה לה מקצוע, כדי שהיא תוכל גם לעזור לפרנסה, לבעלה. הכל טוב ויפה. האם חינכת אותה, את הבת שלך, להיות שמן זית זך? חינכת את הבת שלך גם לענבה? וואי וואי וואי. הורים דואגים שהבת שלהם תהיה מוצלחת, חכמה, למדה מקצוע נחשב מאוד, או מחשבים, או איזה יועצת מס, כל אחד ומשהו שולח את הבת שלו. האם לימדת את הבת שלך גם ענבה? זה לא שלי, זה מהשם, ככה. לא לימדת אותה את זה? מסכן מי שהתחתן איתה. אתם יודעים מה קורה כשאדם מחתן את הבת שלו, והאף שלה בעננים? אתה מעלת אלו. בטח, אתה יודע מה שקורה שם? היא מתחתנת, וכל היום, כל היום, היא מתנסית עליו. סליחה, מי זה המשפחה שלך בכלל? מי אתה? כמה אני מכניסה וכמה אתה מכניס? מי אתה בכלל? מסכן. אבא שחינך את הבן שלו, לימד אותו, לימד אותו, ושכח ללמד אותו רק נקודה אחת. שמן זית זך, זך. כדת משה, כדת. כדת של מי? של משה. ענבה. לימדת את הבן שלך את זה או לא? מה, הבן שלי, תשאל. חיבר ספרים. אוקיי, מה זה בישיבה שלו כשהוא נכנס? קמים. הראש ישיבה קם ממנו. אוקיי, ומה? ומה לימדת אותו? לימדת אותו גם מה זה ענווה והכנעה? לימדת אותו להתייחס לכל חבר וחבר ולדעת, אני לא יותר טוב ממך ואני לא יותר טוב ממך. לימדת אותו מה זה דרכי ענווה? לא! מסכנה אשתו! הוא כל היום רק ירכב וישתלט ויהיה הרודן שלה. זה אחדות. זה אחדות. מעניין, מעניין. אנחנו אומרים מתחת לחופה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה. גם במגילת אסתר יש את המילה כדת. והשתייה כדת אין אונס. במגילת אסתר הרבה פעמים מובא המילה כדת. גם אצל, לא רק בשתייה, כדוב שבשתי, כן? שהיא לא עשתה כדת המלך, כן? אז כל הזמן, מה זה כדת? כדת. גם לאחשוורוש יש כדת. יש כדת משה ויש כדת אחשוורוש. מה זה כדת אחשוורוש? כדת. מה לעשות במלכה ושתי? על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש אשר ביד הסריסים. כדת מה לעשות. והשתייה כדת. כל פעם מוזכר שם במגילה כדת. יש דת משה ויש דת אחשוורוש. מה זה דת אחשוורוש? דת אחשוורוש אומרת שהאישה צריכה להתאפר, להתייפות, להתגנדר, ואחר כך כבוד הבעל היקר צריך להחליט אם היא מתאימה לו או לא מתאימה לו. זאת אומרת, היא יכולה 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים, ואחר כך אחשוורוש יסתכל, לשלח אותה מפה. לא הבנתי. אז מה אני בשבילך? מה אני בשבילך? סמרטוט ספונג'ה. גמרתי לנגב את הרצפה, אפשר לזרוק אותו. זה דת אחשוורוש. דת אחשוורוש אומרת שהבעל הוא הביג בוס והאישה היא כלי, כלי בלבד שאמור לשרת אותו.
וברגע שהיא לא מוצאת חן בעיניו או מעצבנת אותו, אז אם זה ושתי, תולים אותה, ואם זה מישהי אחרת, שולחים אותה. אפילו שהיא תמצא שנה שלמה, שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים, זה לא מעניין אותו. את לא מוצאת חן, תעופי. זה דת אחשוורוש. תראו איזה גולם הוא. הוא שולח, כן? הוא שולח, ונשמע פתגם המלך. כן? הוא שולח הודעה לכל המדינות, ל-120 מדינות. מה המסר? להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. הוא נותן הודעה, הוראה. המלך אחשוורוש נתן הוראה. מה הוראה? כל הגברים, נא, אני שולח הודעה, פקודה, להיות שורר בביתו. אתה בעל הבית, לא היא. זה דת אחשוורוש. זה אחשוורוש. אצל אחשוורוש, הגבר, להיות כל איש. כן, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטון. ויתב הדבר בעיני המלך, ויעז כן. מה הוא תב בעיני המלך? לשלוח פקודה שהגברים ישלטו בבית. תגיד לי, אתה רציני? אם גבר שולט בבית כי יש פקודה מהמלך, זה נקרא שבאמת מכבדים אותו? כבוד אמיתי בא כי אתה באמת שווה את זה. כי באמת מעריכים אותך. לא כי המלך נתן הוראה. כבוד לא בא כי יש הוראה מהחשוורוש. כבוד אמור לבוא כי אתה באמת שווה את הכבוד הזה. אבל זה החשוורוש. החשוורוש זה שתלטנות. זה הגבר ביג בוס. אצל דת משה הרי את מקודשת לי. כדת משה. מה? כדת משה ולא כדת החשוורוש. מה זה דת משה? דת משה אומרת הפוך. לא הגבר שולט בבית, אלא הגבר מכבד את אשתו יותר מגופו. בדיוק הפוך. אני ואת שני חברים, ופה אני רוצה לומר, די, די, די. נמאס כבר לשמוע סיפורים של נשים שהבעלים עושים איתם מה שהם רוצים. די, זה נמאס כבר. אני אומר לכם את האמת. אתה לא יכול לסבול לשמוע את זה. למה את לא אומרת לו? למה את נותנת לו? למה את לא מדברת? תדברי, תגידי מה שאת חושבת. לא, לא, אני מעדיפה לשתוק. שיעשה מה שהוא רוצה, שיעזב אותי בשקט. למה? למה ככה? איך הגענו לזה? היום מישהי נפגשה עם בחור. נפגשה איתו. אז הוא הזמין לה, לא יודע, בורקס. אז קנה לשתי בורקס. אחרי שהוא קנה, אומר, וואי, וואי, מעניין כמה זה יצא, תביא את החשבונית. אומר לה, מוכר, מעניין כמה זה יצא, וואי, וואי, נראה, תביא את החשבונית, בוא נראה. אז הוא הסתכל ואמר, וואו, וואו, שתי בורקס. וואו. הוא הכניס את הקבלה שהוא קיבל לכיס, אז היא אומרת לי, מה הרב אומר על זה? הוא עושה לי, וואו, מעניין כמה כתוב בה, מעניין מה יצא בקבלה, וואו. אז אמרתי לה, זה גרוע מאוד, אבל יש משהו עוד יותר גרוע. מה? למה שתקת? למה שתקת? למה את שותקת? למה לא אמרת לו? מה קרה? מה הסתכלת בקבלה? מה היה שם? למה עשית וואו? מה הריד אותך? מה הריד אותך? באמת, אני הרגשתי שמשהו הפחיד אותך. עכשיו אפשר לדעת מה הפחיד אותך? למה לא דיברת? שותקות. הם נותנות לו לעשות את הוואו, והוא קולט שהיא שותקת, אז הוא מבין, בוא הנה, יש פה איזה אחד גולם. אין לה פה. תדברי. מי הוא בכלל? הוא בידי, הוא כמוך. כדת משה, דת משה לא נותנת את הבמה לבעל.
מה שכתוב והוא ימשול בך, זה כללה. זה לא ברכה, זה כללה. זה לא משהו שהוא לכתחילה, שזה צריך להיות בבית. זה כללה. אבל אנחנו לא אמורים לבסס את הבית שלנו על כללות. הבית שלנו צריך להיות בנוי בצורה של כה תאמר לבית יעקב, ואחר כך ותגד לבני ישראל. משה רבנו מקדים את הנשים לגברים. הוא עוד מקדים אותם אצל משה רבנו. זה כדת משה. זה ענווה. לא. אבל אני רוצה להגיד את ההמשך, רבותיי, ההמשך לא כל כך נעים, אבל תנסו, בואו, תנסו להבין אותי. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. וואי, וואי, קטית למאור. קטית, קטית למאור. קשה, קשה לאנשים לשמוע את הדיבורים האלה. ענווה, הכנעה, תוריד את הראש. אתה לא נכנע לאשתך, אתה נכנע לבורא עולם. קשה לאנשים לקבל את הדיבורים האלה. זה קשה. כל אחד בטבע שלנו זה להרגיש שאני שווה, שאני גדול. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה יודע מתי הדברים האלה יאירו? מתי אנשים יתחברו למילים שלך? קטית למאור, קטית. רק מי שעובר בחיים שלו כאבים, מתחיל להבין את המילים האלה. שהכל טוב לך בחיים, הכל הולך. יש כסף, פרנסה, בריאות, ילדים טובים. תבוא לאחד כזה, ותגיד לו, נשמה, נשמה, זה לא שלך, זה מהשם. הוא לא יתייחס אליך, הוא יחשוב שאתה גולם. יחשוב שאתה איזה קאט. אתה ברסלב, אתה חבד, מה אתה? מה אתה? מה זה המילים האלה? אבל תבוא ליהודי, שהבת שלו בגיל 4.5, גילו לה את המחלה בראש. והאבא והאמא נמצאים איתה בבית חולים יום ולילה, הקרנות. יואו, לראות את הילדה איך השיער שלה נושר. יואו, יואו, הייתי שם בבית חולים, ילדה בהירה, חמודה, פתאום פרצוף שחור מרוב הקרנות. יואו, יואו, אני יושב שם שעה עם הילדה המתוקה הזאת. והיא רצתה שהרב יבוא לבקר אותה. שומעת את השיחות, הילדה הזאת, שומעת את דרך הבעל שם טוב. והאמא אמרה שהילדה ביקשה שהרב יבוא לבקר אותה. וישבתי שם בבית חולים. איזה ילדה מתוקה, והיא גוזרת את הניירות. ובגלל שהיא לא רואה כל כך טוב, אז היא לוקחת את המספריים, הדף ביד הזאת, והיא לוקחת המספריים מתחת, על כך מעל, עד שהיא מצליחה לכוון את המספריים לנייר. הקרנות עושות את שלהם, ואין תיאבון, והיא לא אוכלת, והיא ירדה, לא יודע אם נשאר שם משהו, 10 קילו היא שוקלת, מפחיד. אתה בא להורים האלה, מה נשמע, מה קורה? הרב, רק הוא, רק הוא, הרב תפילות, תפילות. אה, מה קרה? פתאום שמה, רק הוא, רק תפילות. בבקשה, אם אפשר להזכיר אותה בשיעור, להזכיר אותה בשיעור הרב, בבקשה. קטית למאור. מתי מתחברים למסר הזה של ענווה, של אחדות, של שמן זית זך? שמן זית זה חוכמה, אבל זה לא חוכמה שלי, זה חוכמה שלו. מתי מגיעים לזה? קטית למאור. מי שטוב לו, לא מתחבר לזה. וישמן ישורון, ויבעט. וואי. עם ישראל לא סתם עובר מעברים. שואה, מלחמות, פיגועים,
די, די. וכל פעם זה אחים. שני אחים יום שישי, שני אחים פתאום באיזה, חוואר? השם מרחם עלינו. אחים, אחים הולכים לך, אחים. אותם שמות גם. תגידו לי, מה זה צריך להיות? מה עובר עלינו? ואמרו לנו שיהיה לנו את גביר. אמרו שאנחנו נביא לכם את ביבי, את סמוטריץ', את מי הבטיח? הבטיחו, לא? יש שקט! רבותיי, קטית למאור. קטית. הבורא העולם רוצה שעם ישראל יהיו מאוחדים. די! אתם לא קולטים שכל הצרות זה כי אתם אחד נגד השני? אני רוצה שיהיה צוותא, תצווה את בני ישראל. צריכים להיות באחדות. בזמן אחאב המלך, עם ישראל היו עובדי עבודה זרה. אחאב המלך, אחאב. כולם עובדי עבודה זרה. אליהו הנביא היה הנביא, הוא אמר, הן אני נותרתי נביא להשם לבדי. 450 נביאי הבעל. כן, זוכרים? נו, אליהו הנביא לבד. כולם עובדי עבודה זרה, עם איזבל, אשתו של אחאב. וואי, וואי, וואי. ואליהו ברח ממנה, והתחבא ממנה. קיצור, היה כל הזמן רדיפות אחרי אליהו הנביא. אומרים חז"ל שבזמן אחאב, כשהיו הולכים למלחמה, היו נוצחים. מה קרה? כולם עובדי עבודה זרה. כולם! איך נוצחים? אחדות. היה אחדות. רבותיי, כשאנחנו נהיה באחדות, גם אם כולם יעבדו עבודה זרה, יהיה ניצחונות, לא יהיה פיגועים, לא יהיה דריסות, לא יהיה, כי יש אחדות. אתם יודעים למה יש כל הבלגן? למה? למה הם יכולים לעשות לנו את כל הבושות האלה? למה? בגלל שאנחנו אחד על השני, אחד נגד השני, אחד אוכל את השני. זהו, זהו, זה הכל, רבותיי, זה הכל. זה לא סיפור, אבל איך נהיה מאוחדים? רק כשאנחנו נלך בהכנעה וענבה, ואתה תצווה את בני ישראל. רק אתה, משה, עם הענבה שלך, יכול להביא אותם לאחדות. תצווה, צוות. מה זה האחדות הזאת? מה זה? שמן זית זכה בהכל ממך, לא ממני. וכשאני לא בתמונה, הכל בסדר. לכן משה רבנו אומר, חבר'ה, רוצים דוגמה? רוצים דוגמה מה זה ענבה? הנה, תיקחו את פרשת תצווה. חפשו אותי אם אני מוזכר בפרשה הזאת. אני מוזכר? לא. אתה רוצה להצליח בבית שלך? אל תחפש את הכותרות. תגיד תמיד, כששואלים אותך, איך זה שיש לך כזה בית מתוק? בזכות אשתי. אין, זכיתי. והאישה שאלים אותה, ואיך את? איך? איך זכית? די, סתם בעלי אומר לכם, הכל בזכותו. והכל בזכות בעלי. משה רבנו בפרשה הזאת לא מזכיר את השם שלו. רבותיי, אני לא בתמונה, כל מה שיש לכם זה מבורא עולם, לא ממני. אבל משה רבנו, כדי להגיע למקום הזה, היה צריך להגיע עד גיל 80, לברוח בגיל 20, 60 שנות גלות, להיות בבור אצל יתרו 10 שנים, וציפורה זורקת לו פירורים לתוך הבור, עד שיתרו הוציא אותו משם. הוא עבר. משה רבנו לא חי חיים פשוטים. גם ב-40 שנות מנהיגות שלו, גם שם הוא אכל קש בלי סוף, מהמרגלים, מקורח, ממי לא הוא לא אכל שם קש? ובסוף עוד נגזר עליו, אתה לא נכנס לארץ. מסכן. מסכן. אני לא יודע, אני הייתי פורש. זה אני? כזה, עזוב, שיחפשו להם מישהו אחר. אין לי כוח, מה זה? גמרו עליי. כתוב בסוף התורה, וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים את בני ישראל.
אומר האור החיים הקדוש, משה רבנו הולך למות. הוא יודע, בגלל מי אני מת? הלו! בגלל מי אני מת? בגלל עם ישראל. אז איך הוא היה צריך למות? מה אני צריך להגיד להם לפני הפטירה? או תוכחה או חכו, אני אעלה למעלה, אני אראה לכם מה זה. חכו. אתם תראו. אני מלמעלה אנקום בכם. אני ארדוף אחריכם על מה שעשיתם לי. לא. וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. הוא הולך למות, הוא יודע שהוא מת בגללם, בגללם, והוא עוד מברך אותם. איך אתה מברך אותם? מה התשובה? איש האלוקים. מה זה איש האלוקים? זה לא אתם. זה רוצה השם, ככה השם עשה. זה לא הוא, זה השם אמר לו כלל. איש האלוקים. זה איש שבכל כאב שהיה לו ראה את אלוקים, לא את בני ישראל. זה לא קורח, זה השם קורא לי. זה לא המרגלים, זה השם קורא לי. מקבל תואר, איש האלוקים, כל פעם. שמישהו מבזה אותך, יורד עליך, גורם לך צער, ואתה לא עונה לו ועוד מברך אותו, וזאת הברכה, איש האלוקים. אתה זוכה לתעודת איש האלוקים, איש שמחובר לאלוקים. איזה, איזה תורה מתוקה יש לנו. איזה כיף, כיף. תורה של כיף, תורה של מתיקות. כל הצרות באות, כי אתה לא הולך עם משה רבנו. אין כדת משה, יש כדת אחשוורוש, להיות כל איש שורר בביתו. דרך אגב, כשאני התחתמתי, זה מה שחינכו אותי. לא הכרתי עוד את הדרך של רבו שם. אז חינכו אותי, ידידי היקר, להוביל את הבית ביד רמה. אתה הרב של הבית. די, די. די! זה נקרא להרוס את החיים. המדריך חתנים שלי אמר לי, אל תרגיל את אשתך שאתה מכין לה כוס קפה. למה? אתה תרגיל אותה. זהו. אתה תתחיל כל הזמן במקום לעשות את מה שאתה צריך, אתה תהיה שר המשקים. אתה לא יודע, אתה לא מבין, ראש קטן, שקט. השם מרחם רבותיי, די, די, ככה מדריכים, ככה מדריכים חתנים. מה זה הדברים האלה? תכין. תציע, לא תכין, תציע לה. רוצה לשתות? רוצה לטעום משהו? איך אני יכול לשמח אותך? אדרבה, חברים, ככה חברים מתנהגים, אתם שני חברים. רבותיי, זה מהפך, זה ונהפך הוא. אחשוורוש ודת משה, זה ונהפך הוא. אחד הפוך מהשני אצל אחשוורוש. זה להיות כל איש שורר בביתו, זה דת אחשוורוש. דת משה, זה שמח תשמח רעים האהובים. איזה כיף! אבל זה לא רק עם האישה, גם עם הילדים שלך זה אותו דבר. לא רק עם האישה אתה אמור להיות חבר, גם עם הילדים שלך אתה אמור להיות חבר שלהם. זה לא סותר את המושג הצבת גבולות. ודאי שכשהילד מדי פעם צריך להציב גבולות. ראיתם מה זה? חיות כפיים. ברוך אתה אדנו, ילוינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו.
גם היחס לילדים, צריך להיות יחס של חבר, מה שלומך מותק, מה נשמע? נכון, מדי פעם, אתה צריך גם לתפוס לבוש של אבא, מתוקי, עד כאן. זה לא מקובל עליי. הצבת גבולות, אבל, הצבת את הגבול, שמאל דוחה, תחזור חזרה לי, ימין מקרבת. מה נשמע ומה שלומך ומה חודש ומה קורה, אתה מספר לו והוא מספר לך, וצוחקים ביחד ומשתעשעים ביחד. חברים, חברים, פתוחים אחד לשני. כיף, כיף ככה. ואז אתה זוכר שהילדים שלך חברים שלך, האישה שלך חברה שלך, אתה חבר של כולם, יש אחדות, יש כיף, יש שלווה. אבל כשאתה רואה בתים, באים אליי שני אחים, עכשיו, באים להתייעץ אליי מה עושים עם האבא, שני אחים, מה עושים עם אבא? שאלתי אתם, שני בחורים, כן, מה רציתם? באים אליי בדרך כלל שלום בית או משהו כזה, או על חינוך ילדים, לא חינוך הורים, באים אליי בחורים, שני בחורים. הרב, תקשיב, בונה. מה קרה? אבא שלי אומר לי, עכשיו אתה מביא לפה את ההבדלה. עכשיו. אבא, אני אביא לך את ההבדלה, אבל למה אתה מדבר אליי ככה? אתה לא תגיד לי איך לדבר אליך, עכשיו אתה מביא את ההבדלה. אז הוא הלך להביא את ההבדלה, ואז אבא אומר לו, אחרי ההבדלה, לשני, עכשיו אתה מעביר ניגוב על כל הבית. למה אתה ככה אומר לי אבל? הדיבור הזה, אבא, עושה לי דווקא לא לשמוע לך. אתה לא תגיד לי איך לדבר, לא טוב לך, חפש לך בית אחר. מה עושים עם כזה, אבא? אני שואל, מה עושים? שני בחורים באים להתייעץ עם היועץ, שיש להם כזה אבא. איזה כאב זה. איזה כאב. הוא מפסיד את הילדים שלו ככה. אני התפלאתי עוד איך יש להם כיפ, איך הם עדיין בחורי ישיבה. התפלאתי. וואו. אז אני שואל אותו, תגיד לי באמת, איך נשארתם ככה? אמר לי הרב, אנחנו כבר אחרי הנפילה. נפלנו כבר כמה שנים, וברוך השם כבר חזרנו חזרה. כבר עשינו את המסלול. מה שאתה רואה אותנו עכשיו, כבר היינו שנתיים ברחובות. עכשיו חזרנו. אמרתי, הבנתי, אני מבין. אני מבין. הטרור הזה גרם לילדים להחליק לרחוב. לעשות מה שעשו. להסתובב איפה שהסתובבו, לראות מה שראו. עכשיו, בגיל 18, הם כבר התחילו לחזור חזרה. אבל הם עדיין לא מצליחים לתפוס את האבא הזה. ואתה תצווה. איזה כיף. רבותיי, שווה. שווה מיליונים, האחדות, ההכנעה, האהבה שזה נותן בבית. לך תסביר לאישה כשאת תלכי בהכנעה, לא לבעלך, אבל מול השם, בעלך יהיה החסיד שלך, יהיה מעריץ, אין, הוא לא יפסיק לדבר איזה אישה טובה יש לי. כשאתה תלך בהכנעה בבית לבורא עולם, תגיד לי אשתך, בסדר, אין שום בעיה, בשמחה, אתה מכניס את השכינה לבית, זה כיף, זה כיף. אבל כשבבית יש מלחמת, סליחה, שנה שעברה היינו אצל ההורים שלך בפורים, נכון? תפתחי את היומן, מה כתוב ביומן? תסתכלי, מה כתוב? תשפ"ב, איפה היינו? אצל מי? מה כתוב? אצל ההורים שלך? נגמר. לא את קובעת ולא אני קובע, הלוח קובע. הלוח. לוחות הברית נשתברו. אדוני, אם אתה תלך עם הלוח, בסוף יהיה משבר. לך עם הבורא עולם. לא לחפש את הצדק. לחפש את ההכנעה ואת הענווה. אני רוצה לברך. אני רוצה לברך את הקהל הקדוש, המתוק. איזה כיף לבוא, נכון? קהל מתוק. שהשם יזכה לכם שמחה, בריאות, אחדות אמיתית, פורים שמח,
ושנזכה לבנהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, אמן כן יהי רצון. יש כאן שני בחורי ישיבה שהגיעו לישיבה בראש העין, אם אני לא טועה ישיבת בית הלוי, זכות גדולה להיות שותפים להחזקת התורה, מי שרוצה לתת להם